בלוטת יותרת המגן אחראית על משק הסידן בגוף. חשיבותו של הסידן בשמירה על יציבות תאי הגוף, שריר הלב ומערכת העצבים. קורה שאחת מבלוטות יותרת המגן עובדת בעודף ומפרישה בעודף את הורמון הבלוטה. זה בדרך כלל קורה בגלל גידול שפיר של אחת מארבע הבלוטות האלה. אותו הורמון יודע להוציא סידן מעצמות, להפריש אותו לדם ומשם לשתן, ואז אנחנו מקבלים קליניקה אופיינית של הידלדלות של סידן מעצמות או אוסטאופורוזיס, של עודף סידן בדם שגורם לקיף פפטיק, אולקוס, לדלקת של הלבלב ולשינויים מנטליים שונים, ולבסוף הפרשה של סידן בשתן עלולה לגרום לאבני כליות עד אי-ספיקת כליות. הטיפול לתופעה הזאת הוא בדרך כלל ניתוח וקריטה של אותה בלוטה פתולוגית. לפני הניתוח ניתן למקם את הבלוטה הבעייתית ברוב המקרים על ידי אולטרסאונד ומיפוי. הטיפול הוא באמצעות קריטת הבלוטה הפגועה. אם סיום הניתוח לא נגמר סיום הטיפול במחלה, מכיוון שחייבים לדאוג שהעצמות שידלדלו מאוד מכמות הסידן שלהם במשך השנים, חוזרות לצפיפות עצמות נורמלית, ולכן חייבים להגיע לאנדוקרינולוג המטפל, שיוודא שאכן הצפיפות חוזרת לנורמה עם הזמן. סרט זה מוגש באדיבות בית חולים אסותא.